אומר שלמה המלך, אשרי אדם שומע לי לשקוד על דלתותיי. יום יום לשקוד על דלתותיי. מובא בארי הקדוש, מה זה אותם דלתותיי? לא על פי הפשט. כאשר חטא האדם הראשון, באה חווה ואומרת, הנחש אישיאני ואוכל. יש פעמיים אותיות ד' בשם השם. אחד זה שם שקאי, עוד שין, עוד ד' עוד י', ואחד זה שם אדנות, עוד א', עוד ד', עוד נ', עוד י'. אם אנחנו ניקח פעמיים ד' משני השמות הללו, יצא לנו את המילה אישיאני. ה' שין י', תוסיף באמצע ד' זה ד' אחת שנלקחה, ויש אני, ההמשך של האישיאני, זה א' נ' י', חסר פה ד'. אומר הארי הקדוש, אשרי אדם שומע לי לשקוד על דלתותיי. ברגע שבא אדם ויוצא מכל הכאוס, מכל ענייני העולם הזה, ונכנס לבית המדרש ויושב ושוקד על דלתות התורה, האדם הזה עכשיו לוקח את שני הדלתים של שני אותיות שם השם ומחזיר אותם חזרה לשם השם, לשם שקאי ולשם אדנות. אדם שיושב ועמל בתורה, חברים יקרים, אי אפשר להסביר, אין ערך בכלל לשיעור של האדם הזה של כמה שכר הוא מקבל בעולם הבא, וכמובן שבעולם הזה, שהקרן כולו קיימת, גם בעולם הבא וגם בעולם הזה. אדם שיושב ועוסק בתורה, אדם שבא, יושב ולומד, פותח גמרא, לומד איזה הלכה, לומד איזה משנה. המשנה באבות אומרת, כל אדם שמלמד את חברו איזה פרק אחד, איזה הלכה אחת, אפילו עוד אחת, נקרא רבו. בתורה הקדושה, אם אתה יודע משהו אחד קטן מעל החבר, זה כבר נקרא רב. כל חלקי קטן בתורה הקדושה שיש לבן אדם, הוא מחזק את שם השם. ויותר מזה, אם האדם, כמובן אחת, אמרנו שהתורה עצמה היא בעצם משנה את האדם, היא גורמת לו להשתנות. אז חוץ מזה שהאדם חיזק את שם השם בעולם, האדם עצמו מרוויח פה בעולם הזה כאן, חיים איכותיים יותר, חיים של תורה, חיים של אהבה, חיים של ברכה, ואז הקדוש ברוך הוא ממילא נושא לו פנים חזרה.